בדיקה מתקדמת לאבחון מחלת קרון, קפסולת וידאו שמצלמת את מערכת העיכול. ועל כך אדבר עם פרופסור רמי אליקים, מומחה בגסטרואנטרולוגיה מבית החולים אסותא. שלום לך. שלום וברכה. בוא תזכיר לנו קודם כל מהי מחלת קרון. מחלת קרון היא מחלה דלקתית כרונית של המעיים, שיכולה לערב את כל עברי מערכת העיכול, בעצם מהפה ועד פי הטבעת. בדרך כלל היא פוגעת במעי הדק הסופי ובמעי הגס. אבל היא יכולה לפגוע בחלקים שונים של המעי הדק, ויש לה משהו שנקרא skipped lesions, כלומר יש אזורים חולים, אזורים בריאים, היא מערבת את שלושת השכבות של דופן המעי, והיא מחלה כאמור כרונית, שבדרך כלל מתבטאת בכאבי בטן, ימנית תחתונה, שלשולים, ירידה במשקל, חום, אנמיה, ודברים מהסוג. מחלה כרונית שהחולה סובל ממנה, גם פוגעת באיכות החיים וגם בהחלט. במצב הבריאותי. בהחלט. באיזה מעקב החולים צריכים להימצא? אז החולים, תלוי, בשלב הראשון הם במעקב יחסית צמוד, שכולל קודם כל את, מאבחנים אותם, אחר כך מאבחנים את חומרת המחלה ומטפלים בהם. ומכניסים אותם לרגיעה, וכשהם ברגיעה, הם בדרך כלל יראו גסטרואנטרולוג, אחת לשלושה עד שישה חודשים עם כל מיני בדיקות דם, היום גם בדיקות צואה מסוימות, ואם יש התלקחות, המרווח הזה יצטמצם. עכשיו, איך מתבצע המעקב אחרי החולים האלה? הוא מעקב של בדיקות, אתה אמרת לנו, גם בדיקות דם, גם בדיקות צואה, אבל עד כמה צריך לחזור גם על בדיקות הדמיה, או כדי להוכיח שאכן זה מחלת חול? אז זה עניין של שינוי קונספט. פעם טיפלנו, החולה הרגיש טוב, כולנו שמחנו. שלום ולהתראות. שלום ולהתראות, תבוא בעוד חצי שנה, שלושה חודשים וכו'. היום אנחנו יודעים, חלק מזה מתוך מחקרים שאנחנו עשינו עם הגלולה המצלמת בבית חולים. תכף אנחנו נדבר עליה, כן. שכשאתה אומר שאתה מרגיש טוב ואתה באמת מרגיש טוב, אם אתה בולע גלולה מצלמת למעי הדק, היא רואה מחלה פעילה. במידה קלה או במידה בינונית עד קשה אפילו, בעד 70% מהחולים. אנחנו גם למדנו... חולים בהפוגה, ברמיסיה. רמיסיה קלינית. כן, כלומר שלחולה אין תלונות, הוא מרגיש טוב, אבל המחלה פעילה בכל זאת. אפילו אנשים ברמיסיה מעבדתית, כלומר שמדדי הדלקת שלהם תקינים, אפילו יש מדדי דלקת בצואה, יש בדיקה שנקראת קלפרוטקטין, אפילו היא, כשהיא תקינה, עדיין יש לא מעט אנשים... שהקפסולה תראה רירית עם נגעים, עם פצעים. רובם קלים, אבל לא כולם. עכשיו, את הקיבה אנחנו יכולים, אתם יכולים לבדוק על ידי גסטרוסקופיה. נכון. את המעי הגס אפשר לבדוק על ידי קולונוסקופיה. נכון. והמצב, עד שהייתה אותה קפסולה, אי אפשר היה לבדוק את המעי הדק. אמת. אלא עם צילומי בריום שלא היו נותנים הרבה. נכון מאוד. ואז ישנה אותה קפסולה קטנה, כן, זה נראה כמו... זה נראה כמו כדור אנטיביוטיקה גדול. נכון. שזו מצלמה. אז למעשה כבר 15 שנה קיימת קפסולה למעי הדק. היא לא זו שאתה מראה, היא קצת קטנה, טיפה יותר קטנה ממנה, ורק עם מצלמה בצד אחד. והיא הייתה גלולה, היא הייתה פתרון, היא עדיין פתרון מצוין למעי הדק. הגלולה הזאת שאנחנו מדברים עליה היום היא גלולה חדשה. היא ייחודית למחלה, למחלת קרון. מה, במה היא שונה? היא בעצם פיתוח של גלולה של, למעי גס. היא, אתה רואה, היא טיפה, טיפה יותר ארוכה, יש לה כן. מצלמה בשני הצדדים, יש לה זווית צילום קצת יותר, פתוחה, יותר רחבה, פתוחה. נכון, של 172 מעלות, ויש לה יכולת לשלוט בקצב הצילומים בהתאם למהירות התנועה של הגלולה במעיים. היא יכולה לצלם בין 4 ל-35 תלונות בשנייה. השוני בפיתוח הזה מהגלולה של המעי הגס זה שהיא מצלמת מרגע שבלעת אותה עד שהבטריה נגמרת. יש לה יכולת שידור של בין 12 ל-14 שעות, ובעצם היא מהפה ועד פי הטבעת אמורה לצלם. אבל לפעמים לוקח יותר זמן שהמזון עובר מהפה לפי הטבעת. נכון, אז מה שאנחנו עושים אחרי שהגלולה הגיעה למעי הדק, אנחנו נותנים לה חומרים מזרזים שידחפו אותה יחסית מהר
במעי הדק לתוך המעי הגס, ושהיא תשלים את הצילום הזה, ואכן בכ-90% מהמקרים, 95% אפילו, אנחנו מצליחים לצלם את כל המעי הדק והגס. איזה הכנה עושים לבדיקה הזאת? ההכנה לבדיקה הזאת, שהיא שוב, היא בדיקה אחרת, היא בדיקה לכל המעי, מעי דק ומעי גס. היא עם חומרים משלשלים, כמו הכנה לקולונוסקופיה. ההכנה לפני הבליעה של הגלולה היא בעצם ההכנה מאוד דומה להכנה לקולונוסקופיה רגילה. כלומר, צריך לנקות את המעי. נכון מאוד. ואחר כך, אחרי הבליעה, כמו שאמרתי, נותנים איזה בוסטר של משלשל שידחוף את הגלולה קדימה. עכשיו, הגלולה הזאת כמובן זה גלולה לשימוש חד פעמי. נכון, היא כן. גלולה חד פעמית. שינוי אחר שיש, אם אתם רואים פה בשקופית הזאת, הוא בסופטוור של הגלולה. כלומר, במסך הטלוויזיה שאתה קורא, הגלולה הזאת היא ייחודית כי ברגע שאתה מסמן את הכניסה למעי הדק, את הכניסה למעי הגס ואת התמונה האחרונה ברקטום, היא אוטומטית מחלקת את המעיים, את המעי הדק לשלושה חלקים שווים לפי מרחק וגם את המעי הגס. ואז כשאתה מתחיל לקרוא את הסרט, כן. אתה צריך לסמן שלושה דברים. את הנגע הטיפוסי בקטע, כן. במקטע הזה, את הנגע הכי חמור במקטע הזה, ואת היקף המחלה במקטע הזה. ואז אתה רואה, והכל מתורגם גם למין מפה, מה שנקרא GI map. ואז אתה רואה את הפיזור של המחלה ואת חומרתה בעצם מתחילת המעי הדק ועד קצה המעי הגס. יש לה גם חסרונות לגלולה הזאת? חסרון... המחיר. המחיר, כן. זאת לא נמצאת כרגע, בסל. גלולה חדשה שאושרה לשימוש באירופה ובארץ, אבל היא לא בסל הבריאות. כלומר, אם אתה רוצה לעשות בדיקה כזאת, זו בדיקה פרטית. אני מניח שהיא גם יקרה, כי זו טכנולוגיה. היא יקרה, נכון. הגלולה, המחיר, אני לא יודע המחיר לגלולה הזאת, אבל משרד הבריאות משלם לבתי החולים עבור הגלולה למעי הדק כ-5,700 שקל. אז אני מניח שזה יהיה טיפה יותר יקר. כן. תוך כמה זמן מתקבלות התשובות? התשובות, ברגע שאתה עשית דאונלודינג של הסרט למסך ואתה קורא את הסרט, התשובה היא מיידית. עכשיו, האם הגלולה יכולה להיתקע במעיים? גלולה באופן עקרוני יכולה להיתקע במעיים. זו הסיבה שנטו לא להשתמש בה בחולים. הגלולה הזאת היא בעיקרה לחולים עם מחלת קרון ידועה, כי יש כלי ניטור פנטסטי. כי אם אתה כותב את תלונות החולה, אתה כותב לתוך הדוח. שאין לו תלונות, ואתה מוצא שיש לו תלונות, כן. או שאין לו תלונות, אתה כותב איזה תרופות הוא מקבל, ואתה נותן את הגלולה, כל זה נשמר אחר כך כמו תיק חולה. עשית מה שעשית, ואתה רוצה לחזור על הסרט חצי שנה אחר כך ולראות מה קרה. אתה יכול להשוות. וזה בעצם תיק החולה כן. שלך. אבל אם יש לחולה תלונות... אז הסכנה, כמו שאמרנו, זה שהיא תיתקע, וזו היה הבעיה שלא רצו לתת גלולות לחולים עם קרון ידוע, אבל היום יש גלולת דמה, שנקראת פייטנסי קפסול, שהיא לא מצלמת, אבל היא בקוטר של הגלולה הרגילה, אתה בולע אותה. אם היא עוברת בשלמות, אז הסיכוי שהגלולה האמיתית תיתקע הוא די שואף לאפס. אם היא לא עוברת, אחרי 30 שעות מתחיל תהליך פירוק, היא נמסה, ואז היא יוצאת לא בשלמות, ואנחנו יודעים שאי אפשר לתת גלולה. במילה אחת זה מתאים גם לילדים? במילה אחת זה מתאים לילדים שיכולים לבלוע גלולה כזאת. או אפשר, אם צריך, אפשר להכניס את זה דרך אנדוסקופיה. תודה רבה לפרופסור רמי אליקים. תודה לכם הצופים בבית, סיימנו להיום. חפשו אותנו גם באתר ערוץ 10, 10 TV ובאפליקציה, ועד אז, רק בריאות שתהיה לנו. להתראות.